Chaque photo de famille est une victoire pour Nelly. À près de 98 ans, elle est bien là, par une belle journée de Shabbat entourée de son fils, sa belle-fille, 3 de ses petits-enfants et ses arrière-petits-enfants. Mais c'est surtout une victoire sur sa vie qui a débuté en Europe centrale en 1926. Nelly est une survivante de l'Holocauste, arrivée en Terre Sainte en 1948, quelques semaines après la création de l'État d'Israël. אחרי התקופה שבעצם הגרמנים רצו להשמיד את כל היהודים וגם את משפחתי, אבל בכל זאת אנחנו ממשיכים, המשפחה, כן? אז ובכל זאת זה מאוד, אני מאוד גאה על המשפחה שלי. Le samedi 13 janvier 2024, la famille était réunie pour fêter l'anniversaire de son fils, Elisha. Il a passé toute sa vie à cultiver cette terre. Il a fait la guerre du Kippour en 1973. Alors l'attaque du Hamas le 7 octobre 2023 ne l'arrêtera pas dans ses convictions. אני אמרתי שאצלי הכל בסדר. אני ממשיך הלאה, כי מוכרחים להמשיך הלאה. וננסה להתיישר ולהתרומם ממה שקרה, אבל עליי אישית זה לא משפיע. Shani est l'aînée des 4 enfants d'Elisha et Rachel. Elle aussi a décidé de rester vivre aux côtés de ses parents et de sa grand-mère dans ce kibboutz de Dorot. Mais Dorot est tout près de la bande de Gaza. On y entend les combats et Shani, mère de 3 enfants, se demande s'ils pourront continuer à y vivre. לגבי להישאר כאן או לא, אנחנו לא יודעים. מאוד קשה להגיד, קשה לדעת מה יהיה העתיד, מה יהיה העתיד פה בעוטף. זהו. 7 באוקטובר השאיר הרבה אנשים בסימן שאלה מאוד מאוד גדול. הרבה מהחינוך והשירותים, ואנחנו לא יודעים מה באמת הולך להיות פה. ואיזה שירותים יחזרו ובאיזה רמה, וכמה באמת המדינה תשקיע. כאילו ברור שאי אפשר לחזור ל6 לאוקטובר. חייבים שההתנהלות תהיה אחרת. Ils vivent ici dans une bulle. Quelques kilomètres plus loin, dans la bande de Gaza, il y a les milliers de morts palestiniens. Mais la famille de Nelly n'en parle pas. Dorot est un kibboutz créé dès 1941 par des juifs venus d'Allemagne. Les 750 habitants y vivent principalement de l'agriculture. Dorot est situé dans le sud d'Israël, à moins de 10 km de la bande de Gaza. Le 7 octobre, le Hamas n'est pas arrivé jusqu'à Dorot. Ce sont les kibboutz les plus proches du territoire palestinien qui ont été attaqués. Les terroristes sont arrivés par les champs, détruisant les clôtures, par les airs avec des ULM et par la mer. Le kibboutz de Kfar Aza, à 15 km de Dorot, est devenu le symbole de la Shoah du 7 octobre. Shoah qui veut dire catastrophe en hébreu. C'est le terme qu'ils utilisent ici pour parler de l'attaque du Hamas. Tous les habitants des kibboutz du désert du Negev partagent la même vie. Ils ont été à l'école ensemble, ils cultivent les mêmes terres, alors ils connaissent tous personnellement des victimes ou des otages. Et partout, on leur rend hommage. אני מאוד מאוד, אפשר להגיד שאני מדוכאת. אני באמת, קשה לי, קודם כל אני חיה בעצם איתם את הרגע שבאמת התחילו לירות בהם וחטפו אותם. אני פשוט חוזרת גם למחנה ריכוז שאני הייתי, אני ממש מרגישה איתם אותו דבר, כי זה גם זה שואה וגם זה שואה. Dans sa modeste maison, Nelly essaye de ne pas trop y penser. Mais pour elle, l'histoire se répète. Elle a perdu ses parents et sa sœur en déportation
Elle est la seule survivante, après avoir été elle-même prisonnière dans 2 camps, Terezín en République tchèque et Auschwitz en Pologne. Après-guerre, elle avait réussi à venir en Israël. Elle s'y était mariée avec un juif venu de Lettonie et ils ont construit leur famille en même temps que le kibbutz. והחזיק את שני שנולדה, ופה אנחנו היינו ביחד בחופש בים. זו תעודה שקיבלתי פה כשהגעתי לישראל. אבל השם שלי... Devenue israélienne, elle parle en hébreu. כן. Mais parfois, c'est l'allemand, sa langue natale, qui revient. Aber wusstet ihr, dass wir auch das hier sind? Und noch viel mehr. Jedes Mal ich schaue דרייזאט oder RTL, יש להם שם תוכניות טובות, יותר טובות ממה שבישראל. קודם כל פה אצלנו מה שיש, או שזה מלחמות, או שזה רצח, או שזה פושעים, ממש, אני לא אוהבת. אני לא אוהבת את הסרטים האלה. אני בכלל גם לא אוהבת את השירה הישראלית. כי זה לא מדבר אליי, הסגנון הים תיכוני. אני אוהבת את המוזיקה, למשל גרמנית מטירול, אני מאוד אוהבת, גם מאנגליה. Dans sa voiturette, elle va déjeuner à la cantine du kibbutz. Kiko, venu des Philippines, l'aide en permanence. Même si aujourd'hui les kibbutz ont perdu leur esprit collectiviste des débuts, cette salle en reste le cœur vivant. Toutes les générations s'y croisent, les réservistes et les soldats sont armés, mais tout le monde y est habitué. Nelly est la plus ancienne du kibbutz et tous admirent sa force et sa vitalité. והולכת ברגל. היא לא מוותרת על מה שאפשר לעשות, נלי עושה. גם אני מתעמלת פעמיים ביום. וגם מתעמלת. ואישה שהיא המון חיוביות יש בה. Dans l'histoire de l'État d'Israël, les kibbutz sont toujours un mythe. Celui de la construction d'un État où les Juifs se sentiraient en sécurité, celui d'un idéal socialiste à ses débuts, celui de la conquête d'une terre aride que ces femmes et ces hommes venus d'Europe centrale ont réussi à rendre fertile. Dans les kibbutz, il y a toujours un petit centre de documentation tenu en général par des retraités. À Dorot, c'est l'ancienne institutrice, Irit, qui accueille Nelly. Sur les murs, des souvenirs des visites des dirigeants israéliens, mais aussi des photos des débuts, quand les musulmans et les juifs travaillaient ensemble. פה זה מעניין, זה חברים מדורות בלבוש של ערבים, בפגישות עם ערבים, היו ביחסים טובים עם הערבים בכפר הודג'. Hudj, c'est le nom du village arabe qui était ici avant le kibbutz. En 1948, il y a eu la première guerre israélo-arabe. Les Palestiniens ont été expulsés vers Gaza et le village de Hudj a été rasé. Il se dit que les habitants de Dorot avaient protesté auprès de David Ben Gourion, le premier dirigeant israélien, mais cela n'a servi à rien et les Palestiniens ont subi ce qu'ils appellent encore aujourd'hui la Nakba, le désastre, l'exode. כשהגעתי מלא תעלות, כי זה היה אחרי המלחמה. אז כל הקיבוץ היה מלא תעלות, אנחנו תמיד היינו אומרים, זה הכל ריצ'ראץ'. À l'époque, ce kibbutz était le plus au sud d'Israël. Il y en a eu d'autres plus tard, encore plus proches de la bande de Gaza. Ce sont les kibbutz qui ont été attaqués le 7 octobre. היה יכול לקרות, היה לנו פשוט מזל, זה הכל. כי
קודם כל, באמת אנחנו קצת יותר רחוקים מהגבול, אבל זה לא משמעותי. הם היו יכולים להגיע גם לפה. אנחנו 15 קילומטר מעזה. אנחנו 7 קילומטר ועוד 200, אלישע כמה 200 מטר מהגבול של הרצועה. אני סובלת מאוד, זה ממש כמו דיכאון, כי פה באזור שלנו, שער הנגב, אבל אני אתחיל לבכות. אני הכרתי הרבה אנשים שנהרגו, כי הייתי מורה בבית ספר, אז היו שם מורים, מורות. קשה מאוד. כי חלק גדול מהחברים של הקיבוצים לא רוצים בכלל לחזור. ואם לא יהיו הקיבוצים האלה, אז בעצם הגבול, אנחנו נהיה הגבול. Nelly est inquiète, car elle sait que depuis le 7 octobre, les kibboutz attaqués par le Hamas sont déserts. Leurs habitants ont été évacués, relogés dans des hôtels plus au nord, notamment à Tel Aviv. Les habitants de Dorot ont tous été déplacés après l'attaque, Nelly également. Ils viennent seulement d'être autorisés à revenir. À Dorot, Shani, la petite fille de Nelly, est donc retournée dans sa maison avec ses 3 enfants. Son mari est soldat dans l'armée israélienne, en train de combattre à Gaza. Peut-être pour évacuer le stress, Shani court. Mais elles tournent en rond derrière la clôture du kibbutz. לפני 7 לאוקטובר לא הייתה גדר ויכולנו ללכת לבד לחורשה ולטייל שם. זה החיים שלנו בישראל, אין לנו ממש ברירה אחרת. אז היינו מאוד שמחים לחיות כמו באירופה, שאין לנו אויבים שרוצים להרוג אותנו, אבל אם אין ברירה, אז זה מה שאפשר לעשות. Et il y a partout ces petits abris à moins de 30 secondes de chaque maison pour se protéger des tirs de roquettes. Les chantiers des maisons sont à l'arrêt, les ouvriers étaient des Palestiniens qui venaient tous les jours de la bande de Gaza. הבית הזה עומד ככה מה-7 לאוקטובר, הבנייה הופסקה כי הפועלים כבר לא יכולים להגיע. אני לא חושבת שישראל צריכה את העובדים הפלסטינאים, אפשר תמיד להביא עובדים ממקום אחר. צריך פשוט להתארגן על זה, וזה אני חושבת ומקווה שמה שישראל עושה, שהיא מתארגנת על להביא עובדים ממקום אחר. כי ראינו שכשאנחנו נותנים להם פה עבודה ונותנים להם פה פרנסה ונותנים להם הכל ודואגים לרווחה שלהם, עדיין הם רוצחים אותנו, אז איך ניתן להם להיכנס? Dans la maison de Shani, Nelly est entourée de ses 3 arrière-petits-enfants, âgés de 10 à 18 ans. Ils connaissent le parcours de leur arrière-grand-mère, mais ils ne se souviennent plus du reportage que nous avions filmé en 2017 avec Nelly, Elisha, son fils, et Shani, lorsqu'ils étaient allés en République tchèque, dans sa ville natale de Patzov. C'est une histoire cachée derrière la porte du cimetière, celle des Juifs de Bohême. Une histoire que Pavel Tichtel, fonctionnaire à la Commission européenne, veut faire revivre avec Nelly, 91 ans, ultime témoin. Je ne connaissais pas personnellement ces gens. Mais c'est comme si je rendais visite à mes grands-parents. Ils font partie de ma vie. Elle vit depuis 1948 dans un kibbutz en Israël, d'où elle est venue avec son fils et sa petite fille. Nelly était déjà revenue à Patzov dans les années 90, mais personne ne lui avait dit que la synagogue était encore debout. Elle revoit pour la première fois ce lieu si symbolique pour sa famille. Parce que son père en était le rabbin. הבית כנסת הפך להיות מוסך, ועכשיו קנו אותו ושיפצו אותו, אז יש כאן כל מיני מכוניות עתיקות. C'est vraiment très triste, oui. Sehr traurig, das so zu sehen. מה שהם עברו היה נורא, אבל בסופו של דבר הם נשארו כדי לספר את זה. סבתא היא גיבורה, היא כאילו. אני חושב שהיא גיבורה, ובגלל
הנאצים לקחו אותה לגטו, אז זה לא היה טוב, כי אסור שיקחו אותה לשום מקום. דבר ראשון, זה מאוד חשוב לי שהם ידעו את הסיפור, והם כבר בגיל מאוד מאוד קטן, הם שמעו את הסיפור הזה. כשהם היו כבר בכיתה ב', סבתא הגיעה ביום השואה לספר לכל החברים שלהם, והראתה להם את המספר, והראתה להם את הטלאי הצהוב, והיה מאוד חשוב זה היה סיפור שהוא היה מאוד מותאם לגיל הזה, אבל חשוב מאוד שילדים ישמעו וידעו מה עבר על העם שלנו. אבל זה היה פה. לא רואים את זה. צריך לעבור על זה מחדש. לא נראה לי. מה? סבתא, איזה מספר? זה 70,000? 70,882, כן. האנשים עכשיו עושים פה 7 לאוקטובר, כמו המספר שלה. כן. לא, הם עושים 7.10.23. נכון. לה לא היה נקודות. היום יום הולדת היום. Elisha arrive, le fils de Nelly et le père de Shani, a 71 ans aujourd'hui. Les 3 générations discutent de la situation. מתי זה היה היום הולדת? מזמן, לפני 70 שנה. ואני מאוד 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 דואגת. בגלל זה שבעצם יש לנו אויבים מסביב. אני יודעת שאין לנו ברירה אחרת רק להילחם בשביל הקיום. בעבר האמנו שיכול להיות שלום עם הערבים. היום אנחנו יודעים עם החינוך שיש להם שהם לא מעוניינים. הם רק מעוניינים לחסל אותנו ולזרוק אותנו. אבל הקיצוניים הם תמיד הבעיה. הקיצוניים הם בעיה בשני הצדדים. אצל הערבים לדוגמה, היו כמה ארגונים שהם היו בעד שלום, אבל חיסלו אותם. אני חושבת שכן, כי ניסינו מכל הכיוונים, אנחנו בתור מצביעי שמאל לשעבר, כל הזמן הצבענו בעד לתת להם זכויות, בעד לעשות שלום, בעד לתת כסף שיהיה רווחה כלכלית, גם ביהודה ושומרון, גם בעזה. דאגנו, כמו שסיפרתי לך כבר, דאגנו תמיד להעביר להם בגדים ומתנות ואוכל כשצריך, וזה נראה שכאילו זה לא משנה, הם עדיין ישנאו אותנו וירצחו אותנו כשהם יוכלו. אז דבר ראשון, אנחנו חייבים שיהיה לנו צבא חזק. אבל כאילו גם, זה נראה שאין עם מי לדבר. Une famille qui n'a jamais apprécié Benjamin Netanyahou. Et pour eux, le Premier ministre devra partir une fois que la démocratie israélienne lui aura demandé des comptes. 3 חודשים אחרי זה, אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק מי האשם ומי ידע ומי לא ידע ואיפה נעלמה ההודעה, באיזה שרשרת, אבל בהחלט הדברים יחקרו. אז כן, ההרגשה היא הרגשה של כישלון של המודיעין שלנו, ואולי אפילו של הממשלה שלנו שהעבירה כל כך הרבה כספים לחמאס בתקווה שיבנו משהו, שיהיה איזושהי כלכלה, בתקווה שאם אנשים יש להם עבודות ואין להם קשיים כלכליים הם לא פונים לטרור. אבל להגיד, אני לא יודעת להגיד היום מי השם, אבל כן, ההרגשה היא הרגשה מאוד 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 קשה. אין לי תשובה. Dans la famille, il y en a un qui apporte une réponse différente. C'est le frère de Shani, le fils d'Elisha. C'est à Berlin que vit Matan, le petit-fils d'une survivante de l'Holocauste. I would like to show Granny Berlin. I actually offered it to her, but she said she does not want to visit Germany at all. So I of course respect it. Installé à Berlin depuis quelques années, Matan est un peu le mouton noir de la famille. Il donne ses rendez-vous en fin de soirée dans le quartier alternatif et multiculturel de Neukölln. Mathématicien, il passe ses nuits devant son écran et dort en journée dans son appartement dénudé.
Il a retrouvé un texte publié en 1967 dans le quotidien israélien Haaretz, et pour lui, tout y est déjà écrit. Si Israël poursuit l'occupation des territoires palestiniens, cela fera de nous un peuple de criminels. The 7th of October, it was still a shock. Some of the darkest predictions that I had, and many people in the left had about the situation, are coming true. And so, you know, it's in this sense, October 7 was expected and unexpected. Vous vous sentez compris en Israël? Not really. I think, especially now, my position is almost unheard in Israel, and people actively don't want to hear, actively try to not hear. Especially now with the war, there is, like in any war, there is a rally around the flag and a spike in nationalism and so on. In general, the Israeli public opinion will take a sharp turn to the right. We are still in this vicious circle going down to a black hole. À Dorot, Shani, sa sœur, n'est pas d'accord. Pour elle, cela n'a rien à voir avec l'occupation des terres palestiniennes. אני לא חושבת שהכיבוש הוא מה שגרם למצב הזה. השנאה שקיימת בצד הפלסטיני היא שנאה מאוד מאוד גדולה, ולא רק בעזה, גם בגדה, גם ביהודה ושומרון כמובן. זה שנאה כלפי העם היהודי, כלפי ישראל, ולא משנה מה נעשה. אני רק אומר ששום כיבוש לא מצדיק את מעשה הטבח הנוראי הזה שנעשה כאן. לא משנה מה היה או מה ישראל עושה, אלימות כזאת ורצח עם שכזה לא מוצדק בשום אופן. הכיבוש לא אשם בזה. Son père, Elisha, est le seul qui est accepté de nous suivre au plus près de la bande de Gaza, sur ces terres qu'il connaît bien. צריך להיזהר כי הטווח שלנו עכשיו הוא טווח של טיל נ"ט, מהבתים שממול, אם מישהו יושב, רואה אותנו, הוא מגיע אלינו בלי שום בעיה, כי אנחנו פחות מ3 קילומטר. טיל נ"ט זה ל4 קילומטר, וזה מסוכן להתגלות פה. כל מקום שאתה חשוף מול הרצועה, אתה יכול להיפגע. צריך להיזהר. Lui qui a toujours été un partisan de la paix ne veut pas entendre parler d'une solution possible et encore moins de 2 États. Il a toujours du mal à encaisser ce qui s'est passé. ההצלחה היא שלהם, המחדל הוא שלנו. היא אומרת כל הזמן שזה מחזיר אותה לסיטואציה שהיא הייתה בה. זה מחזיר אותה אחורה. זה לא נותן תקווה טובה, להפך. זה מראה שהמציאות הזאת יכולה לחזור על עצמה כל פעם בצורה חדשה, במקום אחר. זה איום ונורא הדבר הזה, אבל עם זה אנחנו נצטרך לחיות. לפחות בצד הערבי, שיבין שהיהודים כאן, שישראל כאן, אם הם לא יבינו את זה, אז זה ייקח יותר מאשר דור אחד, 2 דורות, 3 דורות. À Dorot, 4 générations sont encore sous le choc. Nelly, son fils, ses petits-enfants et ses arrière-petits-enfants sont pris dans l'engrenage de la guerre. En hébreu, Dorot veut dire génération.